Petit. En daarin is het tip met gezellig. Die is er, hier in de troonlag. את מחייכת כי עוד לא לקחת פיס. כן, זה לא ברור, זה לא ברור מה זה הטעם הזה. כן, מה את אומרת? טעים? זה מעניין, כן. כן, ככה זה כשבולים משהו חדש. נחמד לך? אוי, פותחת את זה, בוא נקנה לך עוד קצת. כן, זה קצת מוזר. את צודקת. תכף תבלי את זה. יהיה לך טעם טעים בפה. זה עדיין בפה. היא הבאתי את זה החוצה. כל הפה של הכתום. הכל עדיין בחוץ. הכל עדיין בחוץ. טעים. טעים גזר. תנסה עוד קצת. יש לך עדיין מספיק בתוך הפה נראה לי האמת. מה את אומרת? אם בא לך תפתחי לי את הפה. או שלך. אם לא בא לך אל תפתחי את הפה. בגדול, אווירון. גם אני עשיתי כזה פרצוף פעם ראשונה שנתנו לי גזר. כן, זה פרצוף פרצוף של מה זה זה? מה זה הכתוב הזה והכתוב הזה והשנה הזה? צ'וצ'ה! טעים לך? טוב. נראה לי שניתן לך לאכול, נספיק לצלם, זה לא כיף שמצלמים אותך כשאתה אוכל. נכון. שי לי איזה חיוך, תראי לי שאת אוהבת גזר. טעים גזר, טעים. לא נראה לי שהיא מבסוטה. טוב. אנחנו נמשיך לנסות. ביי ביי. ביי ביי מותק.